ברוכים הבאים לפורמט שחוגג את המסיבות הכי גדולות בישראל ומביא את המסיבה אליכם הביתה לסלון. והיום אנחנו עושים מסיבה בהפתעה לזוג הכי לוהט בטיקטוק, הכי הורס בעולם, אורל קיים ודריה המושלמים שרק התארסו. ולפני הכל, הנה כמה עובדות שלא ידעתם על אורל קיים ודריה. בבקשה. הוא צבע את השיער לירוק כי התערב עם הקהל שלו והפסיד. יש לו פחד גבעים והוא סופר מפחד מרכבות הרים. יש לו תואר בהנדסת אלקטרוניקה. כשהיו צעירים, עבדו דריה ואור בתחום היח"צ והמסיבות. לאור יש אחות נוספת שחיה בארצות הברית. אז אורל קיים ודריה הולכים באמת להתחתן, ואנחנו הולכים לארגן להם מסיבת אירוסין מאלפת. מסיבת אירוסין שכמוה איש אינו ראה. כל בגוונים של לבן, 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 ועוד טיפה הפתעות שבדרך. קודם כל, זה מושלם, אם נשים להם את זה כזה מעל ההוגה. חתן, האמת היא, זה גם דומה לדריה. זה דריה ואורל קיים הקטן, איזה חמודים. שלום, שלום, אני דריה, אני אור. אני רוצה גם להיות קלה, זה לא פייר, מגיע לי. תביאו לי משהו, תפזרו עליי דברים, תפזרו עליי קונפטי לבן. לא מזלגות, תפזרו עליי דברים. קונפטי לבן. לא כעריות, תפזרו... נו מה, אתם לא יודעים מה עושים בחתונות? תקשיבו, אם עכשיו בא משמיים, הקונפטי זה אומר שאני צריך להתחתן, זה נמצא עכשיו. לא, אני ב... מתחתן! חברי העיירה הנכבדים, אינכם מוזמנים לאירוע של ליאון, חתונה, חופה וקידושים, להגיע בשעה 8 וצ'קים עם המון המון כסף, תודה. תנו לי, זה אקשן, אקשן. אקשן! שתדעו שפופקורן זה נגד עין הרע בחתונות, זה מעולה. אם אתם רואים קלה וחתן, פשוט תפזרו עליהם פופקורן, זה כאילו נגד עין הרע. לך, קישטה, קישטה עין הרע, קישטה. אז מסיבת האירוסין של אור ודריה מוכנה, והגיע הזמן להפתיע אותם. בואו נתחיל! אז הגעתי לבית של דריה ואור! בואו ניכנס ונפתיע אותם, קדימה. אני לא אגיד לכם מה הקוד. בוא אחריי, בוא אחריי, בוא אחריי. קדימה, יאללה, יאללה. הופה! יפה. אור, אתה בבית? כן. תפתח לנו! אהלן! מלא לראש! מזל טוב! כמובן שלא אכלת לבוא בעגור. מזל טוב האירוסין! אני ראיתי, זה נפתח לי על הפנים. מה חתנים, בגלל אמונה. מי מנקה פה, ורד? טוב שאת פה, מאמי, בואי תנקי אחרינו. חיים שלי. יואו, שלום. שלום לגלבה שלי, חיים שלי. קוראים לך לואי. רגע, היא נושכת? די, די, אל תדליק אותה. זה קילוביס. די, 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 די. זה לא יפה, די, רגע. שבי, תביא יד. כל הכבוד. יו, אני רוצה לעשות לה, אני רוצה. רגע, שנייה. שבי. תני יד, יד. יד, איי, חיים שלי, אני שרופה. כל הכבוד. עכשיו עוד פעם יד. ארצה, התגלגלי. התגלגלי, התגלגלי. סיבוב. סיבוב, סיבוב, סיבוב. יו. יפה, אין. אני תמיד אמרתי שיש לי קסם על כלבים. רגע, מי התחיל עם הטיקטוק? אור התחיל עם הטיקטוק, ואז מה, את ראית שזה עובד? זה מביא מלא כסף וקמפיינים, ואז אמרת... אמא, את מתחילה, אמרתי לו, ממש לא. אז הוא אמר, בסדר, בואי תתחילי סרטונים, ואז התחלנו סרטונים, והיום... וגם דריה ככה התחילה, בגלל אור. אין, אור, אתה... זה שהוא לימד אותי לרקוד ריקוד, ואמרתי, אור מלמד אותי ריקודים? נכון. אז בעצם אור הביא את כולכם לטיקטוק. טוב, אני בחיים הייתי פה בבית, אני חייב לציין. למרות שזה בית של כולם, ומאוד מאוד יפה כאן, מאוד. אתה מוכן לראות את החדר? כן. זה חדש, מלפני שבוע. שלוש. ארבע. ו... וואו! אומייגאד! שים לב. תראו פה, גם משהו מוזוטי. אין, זוטי הפכת להיות מותג, זה מטורף. אנחנו פה בחדר של אור זוטי! למעלה עכשיו יהיה לך ברקים. וואו, איזה יופי. עכשיו מטאור, זה טירוף. מטאור. יפה, ותעשה לי עכשיו שביט נופל, כוכב, תעשה לי כוכב מפלים. תעשה לי, ליאון הגיע לעולם, ופתאום כולם בשמחה וצהלה. יפה. תעשה לי טיקטוק, החליטו שהם עושים סרטונים באורך של שעה. יפה, תעשה לי. יפה, כל הכבוד. טוב, תפתחו בבקשה את האורות שאני אראה משהו.
אוי, מהמם. תראו איזה דברים יש פה. קודם כל סמל של טיקטוק, כמובן. תקשיבו, החדר מלא בשטויות. מלא. אנחנו עושים היום לכבוד... זה אתה הכי טוב. אנחנו עושים... די, די. אומייגאד, לא, אני בהלם. תעשה לי דברים, תעשה לי דברים מגניבים. מה אני עוד אעשה? טריקים, טריקים. אני רוצה... רגע, זה עובד? אותו דבר. יואו, זה מהסרטונים, איזה מרגש. ומה זה? מה עוד יש לי במגניב? תביא לי דברים מגניבים, מגניבים. סתם, זה נגיד. מה זה? אתה מכיר? יואו, אוי ובוי, לא, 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 תוריד את זה, מסכן. פשוט כך. די! כך. מה זה, מה זה? כך. די, די, דריה. מה אתה פחד? לא, אני לא רוצה, אני לא רוצה, אני לא רוצה. אני לא רוצה. זהר. מה זה עושה? זהר. די, לא רוצה, לא רוצה. מה זה עושה? זה יעבור. מה זה עושה? תגידו לי מה זה עושה. תחכה. זה עושה מהחיים! זהו, כולה פיצוץ. זה הדבר? זה בלי ריח. מזה פחדתי? כולה קרית, יאללה, מי ישמע? טוב, שבו רגע, יש לי מלא דברים לדבר איתכם. השנייה, קודם כל, אני חייב להבין רגע. זה מבוים, זה לא מבוים. קורה בכאילו שזה אמיתי לגמרי? יש מלא פעמים שזה אמיתי לגמרי. ויש פעמים שצריך תגובה קיצונית. בדרך כלל, העמוד העולמי, הרוב שם זה גם מבוים, גם אמיתי, תלוי מי ממו, אבל כבר אני פחות רוצה על המתיחות, אני לא רוצה להרוס למשק בית יותר. הוא עושה, אבל כאילו לא מצלם, ומשלחת לשירותים, הוא התחבא פה. אבל לא... אימא, אבל זה נורא מפחיד לחיות ככה, מה, את כזאת חיה בידיעה שעוד שנייה משהו יכול לקרות? שפתאום ייפול משהו מהשמיים, שפתאום יהיה ג'וקים, שפתאום יהיה, לא יודע, רעש חזק, כאילו כל הזמן חיה עם החיים האלה? כן. עם הדבר הזה. כן, וזה לא מצולם פשוט, היא כבר משעמם אחרי כמה פעמים, אבל אותה זה מציק כל פעם, כאילו אותה זה מציק כל פעם, ואותי זה מציק. אתה ודריה עובדים מאוד מאוד קשה בזה, אני רואה אתכם בכל הארץ, נוסעים ועושים שיתופי פעולה עם עוד טיקטוקרים, ועובדים בזה, ומלא מלא ילדים שאומרים כאילו, יו, אני רוצה לדבר פור יו, ואיזה פאן, ואיזה זה. זה לא באמת, זה לא באמת, זה פאן, אבל זה מאוד קשה. זה עבודה מאוד קשה, זה עבודה לכל דבר. זה הרבה השקעה, רעיון, עושה יום צילום בתל אביב, זה לתאם עם הרבה אנשים, ולבוא עם החוצאים בתל אביב, אז להכין את כל הציוד לפני, זה לדעת בכלל מה הרעיונות שאני רוצה, כי תמיד צריך לחדש כאילו את התוכן. ואתם מקבלים המון המון אהבה ברשת, נכון? קורה שאתם גם מקבלים הייט? אתם מקבלים תגובות לא חיוביות, תגובות בעייתיות, תגובות שגם משפיעות עליכם, או ש... אני רק ש... כאילו, בהתחלה, קודם כל, בהתחלה שלנו ברשת, היה הרבה הייט, כאילו, בין אם זה עם אמא שלי, בין איתה, היה הרבה הייט, אבל אתה יודע, מתעלמים מזה, ואז בסופו של דבר נשאר רק התגובות החיוביות, גם שמגיב לך הייט, אתה מגיב לו כאילו, ואז הוא, יאי, הגבת לי, אז כאילו, תמיד שזה לא מעט. היו כאלה שנגיד הגיבו קרינג', שזה כאילו... ברור. מוזר. יש לי עמוד בינלאומי ועמוד ישראלי, ועמוד הבינלאומי, הרבה תגובות, קרינג' כאלה, אבל אתה לומד לקבל את זה, כאילו, אתה לא משפיע עליך. סבבה, הגבת לי תגובה רעה, סרטון יהיה יותר ויראלי בזכות התגובה שלך. תביא לך את הקופסה שאני מפתח אותה. רגע, מה יש פה? כלום, זה באמת מתנה. יואו, מה? אין לי אמיתי, יואו, לא נורמלי, אין לי כוחות. אחי, כולה קמיש. בוא. לא, לא. טוב, אנחנו פה בארון של אור, אנחנו צריכים למצוא לך משהו שהוא מגניב, אני מזכיר לך שזה... אותו דבשר שחור? כן, מושלם. יש פה ג'ירפה, יש פה כובע, מלא כובעים. אוי, מה זה? זה פאה של אמא שלי. מה? נהיית מכשפת. אם מלא, תגידו, מה קורה בארון הזה? זה הארון הכי עזוי שראיתי. רגע, יש פה, וואי, זה הארון של תחפושות. מה אנחנו מלבישים אותך? בוא נחשוב רגע. זה לוק של מסיבה והפתעה, אני לא יכולה להגיד מה הקונספט, אני רק אגיד שזה עולם של... איך אני אגיד לי להגיד לך? בלוק בוקר, ים, ערב, מה אתה רוצה? בא לי לוק צהריים כליל כזה. בא לי נגיד טישרט לבנה, אולי איזה ג'ינס, מעל זו חוצה מכופתרת אולי בהירה כזאת. זה משהו שאתה יכול ללבוש? בגדול יכול. בוא נראה. אוקיי, נגיד אם אנחנו נלבש טישרט, ומעל הטישרט את זה עם ג'ינס, זה יכול להיות דבר טוב? אם תחליף שזה יפה. אני אוהב מאוד. אז בוא נמדוד. יאללה, בוא נמדוד. יאללה, תישאר איתה עם הג'ינס הזה, רק תחליף חולצה, ואני רוצה לראות איך זה נראה, אני כבר מגיע. תודה. אור, אתה מוכן? כן. אז אנחנו רוצים לראות את הלוק שלך, קדימה, צא אלינו. וואה, הופה! איך? איזה יפה. בטוח? האמת היא, אני אוהב. מאוד מאוד יפה, עם הג'ינס. לא יותר מדי רשמי, אבל גם מגניב כזה, עם החולצה והשיער והנעליים. מאוד אהבתי, ויש לי גם הפתעה בשבילך, כי עשיתי גם לדריה מאבא. הנה היא! דריה! אז החלפתי רק את דריה חולצה, שיהיה יותר חגיגי ויותר מתאים גם אליך. ונראה לי שאנחנו מוכנים, חברים, אנחנו למה? מוכנים. למה? מה סתנו? איזה קונספט? אנחנו מוכנים למסיבה וההפתעה שלנו. מה סיבה? הגיע הזמן לחשוף את המסיבה וההפתעה, לראות מה הכנתי לכם. לפני שאנחנו נכנסים, אני רוצה שאנחנו נשים כיסוי עיניים, שיהיה לכם הפתעה מושלמת. שוב, אתה פותח על הקונפטי? אז קדימה, קדימה. לא, לא, ממש לא קונפטי, ולא ג'וקים, ולא קטשופים, ולא צפצפות, ולא זמזמים. יאללה, קדימה, מהמם. בואו נסדר אתכם רגע לפני הכניסה. עולה, קצת ג'ל.
קצת יפה, מתיחה, מעולה, תראו לי אתכם. כן, הזוג המושלם. בואו, בואו, תיזהרו, יש פה אקווריום בצד. תראו, עכשיו יש לכם מדרגה. מדרגה. יפה, הנה כל הוויון. שלוש, שתיים, אחת, אתם יכולים להוריד! וואו, איזה פלאש. מסיבת הפתעה, מסיבת. הכנו לכם את מסיבת האירוסין שלכם, בבקשה, בואו. אז ככה, אני רק אסביר לכם קצת, הלכנו על המוטיב של המון המון לבן וזהב, אם כמובן אתם רואים את הטבעת מהמם, יש פה טבעות, ויש פה כוסות, ויש פה אפילו סוג של עוגה, אתם רואים מיסטר אנד מיסיס, אבל מה חסר לנו במסיבה? מה חסר? חבילה בהפתעה, חברים, הכנתי לכם חבילה בהפתעה. ברוכים הבאים לחבילה בהפתעה. אתם מוכנים למשחק שלי? כן. זה הולך להיות מהמם, שימו לב, בכל אחת מהקופסאות יש או שאלה או אתגר. יש שאלות קשות, יש גם אתגרים קשים, ואתם מוכנים לאתגר, נכון? יאללה, מחיאות כפיים, מאמי. אם אתם מוכנים, זה מחיאות כפיים. יאללה, יאללה. טוב, תתחיל עם הקופסה הראשונה שלנו. מי מתחיל? אני. קדימה, אור. כמובן שבכל אחת מהקופסאות מתחבא איזשהו אייקון שמרמז על השאלה או האתגר. בואו ונתחיל. בואו נראה, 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 נראה. בואו נראה מה זה. טלפון. טלפון. בואו נראה אם אתם יודעים מה זה. מצלצלים למישהו? יפה! כל הכבוד, אור. בגלל שאתם אוהבים מתיחות, אנחנו הולכים למתוח את אחד מהחברים המשותפים שלכם מהטיקטוק ולגרום לו להאמין שאתם נפרדים. אז אתם בוחרים למי אנחנו מתקשרים. מי הכי יאמין? עמית, עמית. עמית. טוב, אנחנו הולכים עכשיו להתקשר לעמית מיוזיק, חברה שלנו מהטיקטוק, חברה גם שלי, ולעבוד עליה. מה את רוצה לך? מה הכפרה שלי? מה נשמע חיימוש? בסדר. את שומעת לבד? כן. קיצור, רבתי פיצוצים עם דריה, ואני לא יודע, כאילו, את יודעת, מה לעשות, מה זה עצבני. עלתה לי על הסעיף ממש, וכאילו, לא יודע, את יודעת, אחרי כל הזמן הזה ביחד, זה מעצבן הריבים האלה. יש לנו את החתונה שפה סגרנו, אנחנו מחויבים, אז כאילו מה, אני חושב חייב להשלים איתה. לא, לא, רגע, שנייה, בוא נפרק את הסיטואציה. מה קרה חיים שלי? ספר לי. נרבנו ממש. אבל על מה? היא בגדה בי. מה? אורן, אתה עובד עליי? לא. את יודעת שאני ישר צחוק כשאני עובד עלייך. היא חתיכת אפס. מה? אוקיי? אני נשבעת לך שאני באמת נהייתי, כאילו אני באמת נהייתי מודאגת ואני באתי לעזור לחברים ואתה עובד עליי, חתיכת אפס. אין, הרסת הכל! בעצם! אין, עמית זה ליאון! ניסינו לעבוד עלייך והוא הכניס את הבגידה הזאת, הרס הכל. ליאון, תקשיב לי טוב! טוב, המתיחה הייתה מטורפת, אין, היא האמינה, היא ממש האמינה, אני הרגשתי את זה. אנחנו עוברים לחבילה הבאה שלנו, האם זה יהיה אתגר או אולי שאלה. בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, בוא נראה, קדימה, תפתחי כבר. ואופה. כסף. מני, מני, מני. זה תביא לנו. מזומני. מי רוצה לנחש על מה זה, האם זה אתגר, האם זאת שאלה? משימה על כסף. יפה! לא. זאתי שאלה, חיים שלי, שאלה. האם עושים כסף במקצוע הזה? מלא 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 ילדים וכולם שואלים, האם עושים כסף מטיקטוק? האם קונים עוקבים? האם עושים את כל הדברים האלה? אז מצפיות בטיקטוק לא עושים כסף, לעומת יוטיוב שכן מרוויחים מצפיות, אבל מה שכן מרוויחים פה זה בשיתופי פעולה עם מותגים שבאים אליך, למשל, אור, קח את הפיצה שלי, תפרסם לי אותה בטיקטוק, בתמורה זה תרוויח כסף. בקיצור, חברים, זה לא מיליונים. אנחנו עוברים לאתגר הבא. אולי זאת תהיה שאלה בכלל. קדימה, אור. שלוש, ארבע, ואופה. טוב. אנחנו עוברים ל... אני יודע מה זה. מה זה? חידון זוגיות או משהו, לא? יפה! זה לא יותר מדי סרטי. מוכנים לאתגר הזוגיות של אור ודריה. טו, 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 טו. אהבתי יש צבע ירוק. שימו לב, יש לי קאץ'. אתם צריכים לענות את אותה תשובה, רק אז אתם מנצחים, אבל אם מישהו טועה, הוא מקבל... קצפת לפנים! די! אני הסתפרתי עכשיו. ראיתי שיש את זה מלא במקרר, ואני אמרתי, יאללה, בואו קצת נבזבז לכם. אני אניח את הקצפת הזאת פה, אני אתחיל עם השאלה הראשונה. יאללה. מה תאריך הלידה המלא של אור? אוי, זה קל. כולל שנה.
אתה שואל גם אותי, כאילו, אני יודע את התאריך שלי. שלוש, ארבע, ו... וואו. יפה. כל הכבוד. עכשיו שאלה קשה, אתם מוכנים? מה שם המשפחה של אמא של דריה לפני הנישואין? דריה לא יודעת את זה. היא יודעת. הופה! שלוש. אתה סתם רשמת? כן. שלוש, ארבע, ו... מה רשם? סידירו. סבטלנה! מה, אתה מכיר שם משפחה סבטלנה? לא. יאללה, קדימה, אור מקבל קצת קצפת לפנים! זה בכוונה, זה בחור, שיתפתם פעולה לפני. ממש לא, ממש לא, קדימה, דריה. אתם ראיתם את השיתוף פעולה הזה לפני. טוב, תעשי לו קצת, קצת, לא בפנים. יו, אומייגאד, דריה, הגזמת. הגזמת, הגזמת, הפעם הגזמת. וואו, וואו, וואו. או, חמודים! גם באש וגם במים, גם קצפת לשמיים. כן, כן, זה בטח ינקה אותי. אז אחרי שקיבלנו קצפת לפנים, הגיע הזמן לקופסה הבאה שלנו, קדימה. האם זה יהיה משהו יותר חמור, האם זה יהיה משהו קליל, בואו ונפתח ונראה. מסכה. אתה צריך להתחזות למישהו. לא, ממש לא. אני רוצה לדבר רגע על מסכות, כי כולנו שמים מסכות, במיוחד ברשת החברתית. קורה לכם שפתאום לא בא לכם לצלם, או לא בא לכם לתעד, או לא בא לכם לעלות, ואתם מרגישים שאתם עושים את זה לפעמים, כי אתם חייבים? אני אישית לא. אני, כשלא כיף לי, או שיש לי מצב רוח קצת למטה, אני לא מסוגלת לצלם. מה שרואים בסטורי זה לא באמת מה שקורה, אני לא תמיד מצב רוח. הרבה פעמים, אתה יודע, אני ביום אחד אצלם כמה סרטונים, אז יש לי לעלות, אבל יש הרבה ימים שאני פשוט שוכב, לא מצלם. פשוט או שאני מעלה משהו שיש לי בזיכרון, או שאני לא מעלה כלום בעמוד של ימים שאני לא מעלה פתאום חמש ימים. כי זה נראה כאילו הזוגיות שלכם מאוד מאוד מושלמת כזאת, וכיפית וחמודה, וכנראה שהיא כזאת, אבל יש לכם גם רגעים שאתם כאילו... שלא כיף לכם, או שאתם בריבים, או דברים שאתם לא משתפים? בגדול יש הרבה ריבים, כאילו, אבל זה דברים קטנים כאלה, שאתה יודע שאתה... אין מה לעשות, אתה חי עם בן אדם 10 שנים, אז כאילו קורה הריבים האלה, אבל אתה יודע שכאילו, אתה רוצה לחיות איתה את כל החיים שלך, אז זה יעבור, אתה אומר, גם אם עכשיו אנחנו נריב על משהו רציני, אתה יודע, כאילו, בסדר, תשלים איתי עוד שלוש שנים, כאילו. טוב, חברים, אחרי שחשפנו קצת את הקשיים שלנו, כאילו כולנו יש מה לעשות, הגיע הזמן לאתגר השאלה האחרונה, בואו ונראה את דריה קדימה. אחי, יש פה. אהבה. טוב, אני רוצה רגע לשמוע קצת סודות. קודם כל, מי התחיל עם מי? איך בכלל זה התחיל? טוב, דריה התחילה איתי. הופה, כל הכבוד, דריה, גרל פאוור. רדפה אחריי, זה אחד יודע בפייסבוק. רגע, זה קרה מתי? לפני 10 שנים אתם הייתם בני? 17 וחצי. 17 וחצי, כיתה י"ב כזה, י"א. ושלחת לו הודעה בפייסבוק, כי מה? פעם היינו יוצאים למועדונים, במועדון היה צלם. כולם דיברו על זה שיש צלם במועדון. אוקיי. אז אמרתי, הוא מכיריית ים, וגם אני כאילו, איך אני לא מכירה אותו? אני מכירה את כולם, איך אני לא מכירה אותו? ופשוט מצאתי אותו בפייסבוק, שלחתי לו קשת חברות. ולא עניתי, כי אני הייתה כזאת אדמונית. זה לא אוהב כאלה שער. אוי ובוי, אלוהים. אוקיי. וואו, מאמי, כל הכבוד, דריה. אם את רוצה משהו, את משיגה, יאמר לי זכותך, אין, כל החיים. רצת, רצת, יסוי מצד. ומה, ורגע, וישר כאילו זה פתאום? לא, זה פתאום נהיינו ידידים, וזה, אחרי זה כמה חודשים זה נתפתח. מדהים, חברים, טוב, עברתם את החבילה בהפתעה של ליאון! מחיאות כפיים, כיף לדריה, כיף לאור, אין עליכם מחיאות כפיים, ועכשיו הגיע הזמן שקצת נחגוג, ושמע עשינו מסיבה בהפתעה. קדימה, בואו אחריי לחגיגות שלנו! עד כאן עוד פרק של מסיבה בהפתעה עם אור ודריה! איזה מושלם המסיבה. וואו, נשאר אצלנו, נכון? תודו, ברור שנשאר אצלכם, יפה. ואני כבר מחכה לחתונה המהממת שלכם. עד כאן הפרק, נתראה בפרק הבא. מפתעות חדשות ואורחים חדשים. בקיצור, מסיבה בהפתעה מושלמת. אוהב אתכם. ביי יוש!